טוב חברים וחברות, תודה שאתם מצטרפים ומצטרפות לעוד סרטון. אנחנו ב-25/8/2020. ככה, מה שאני רוצה לעשות בסרטון הזה, שימו לב חברים, תיק 2020 שובר שיאים יום אחרי יום אחרי יום. רק לפני יומיים היינו ב-10%, אתמול היינו ב-11%, היום ב-12%. תכף אני יעדכן אתכם בתנודות פה של המניות. ודבר נוסף שראיתי ושמתי לב אליו, מניה שדיברתי עליה עוד באזור אפריל היא הייתה במחיר של, בוא נראה כמה היא הייתה אז, מניית רלקו הייתה על 2,100 אז, אני אשים לכם את הלינק לסרטון הזה למטה, דיברתי עליה וגם הוספתי אותה לתיק לקנייה מעקב, מניה מעניינת מאוד, הסיפור היחידי שלה שהיא, תראות לכם את זה, שהשווי שוק שלה מאוד מאוד קטן, אני מדבר על 99 מיליון, מדובר על מניה קטנה יחסית, מצריכה זהירות, אבל יכולה לתת לנו המון המון תשואה למעלה, שימו לב, מכפיל רווח 5.4, עוד שבדקתי אותה זה היה מכפיל רווח 5, מאוד מאוד זול. דיבידנד שהיה, היה לנו על 11 נקודה משהו ועכשיו זה על 10, שימו לב, הדיבידנד ככל שהערך, ככל שהמחיר של המניה עולה, ככה תקבלו דיבידנד באחוזים קטן יותר, הדיבידנד בשקלים נשאר אותו דבר בדיוק, אוקיי? הדיבידנד באחוזים כי זה יחסית למחיר המניה. אוקיי, טוב. בואו נדבר על התיק, שימו לב, יש כמה מניות שמתפוצצות היום למעלה. האמת שבזמן האחרון הבנתי שאני חשוף מאוד לתחום הנדלן ולתחום הבינוי, יותר ממה שאני רוצה בערך, כן? יותר ממה שאני רוצה בעצם. ורק בשבוע הזה הבנתי את זה שאני לא רק עם דימרי ואינרום וסלע, גם כליל וגם גולן פלסטיק חשופים לי לנדלן, והשפיעו לי לרעה על התיק בזמן הקורונה, וכרגע הם די מתפוצצים למעלה כולם כמעט, והיום יש לנו פה התפוצצות של כליל, שימו לב לכליל עם 8% למעלה, סלע לראשונה, קצת פחות מ-30% מינוס. סלע, אני עוד מאמין בה. ופייסבוק, פייסבוק ממשיכה למעלה, כרגע כבר עם 60%. ההחזקה הגדולה ביותר בתיק, כרגע עם 60% רווח, אוקיי? אז הזוי. אז ככה, אנחנו עם התיק, כרגע עם 85,700, 12.3, שימו לב, יש לנו עוד 2% מדיבידנדים ומעסקאות שסגרנו, אז בסך הכל אנחנו כמעט עם 14-15% כבר. בסך הכל אפשר להגיד שקמפיין הקורונה אפשר להכריז עליו הצלחה, כן? אבל אנחנו שמים את זה מאחורה, לא צריך יותר מדי לקחת את זה ללב, ולהמשיך הלאה, למצוא חברות טובות במחיר סביר, ואחת מהם רלקו. אחת מהם רלקו, ו... כנראה שבחודש הבא אני אתחיל לדגום אותה, כנראה. מדובר על מניה קטנה, היא לא הולכת להיות סקסית בזמן הקרוב, עם השווי שוק שלה, כי תראו, ברגע שמניות עם שווי שוק מאוד מאוד קטן, ולא מתעסקות בביוטק, או בהייטק, בוא נגיד שלא הולכים לשים אליהם לב יותר מדי, כן? אז היא יכולה לתת לכם צורה פנטסטית ועדיין לא ישימו לה לב, כי גם היא בשווי שוק קטן, וכמו שאמרתי, היא לא בתחומים סקסיים מדי, מדובר על חברה שמתעסקת עם שיווק של מוצרי חשמל, כן? אם אני לא טועה. שיווק של מוצרים של שרפ, זנושי, וכל מיני. אוקיי, בסך הכל, אבל מדובר על מניה מעניינת, והיום היא מזנקת ב-13%, חברים. אז תראו, אז התחלתי לבדוק אותה באזור 2000, בואו נראה, התחלתי לבדוק אותה באזור 2000, 2100 ירדה מאז, זה היה באזור אפריל, בואו נראה איפה זה היה.
אז התחלנו לבדוק אותה באזור אפריל, פה היא הייתה על 2100 נגיד, נגיד זה היה פה. היה פה, אוקיי. אפריל, איפה אפריל? אוקיי, כאן. הנה, אז אנחנו פה ב-2100, אז באזור אפריל, אני מדבר על 4 חודשים, היא ירדה לה קצת לאזור ה-1900-1800, 1900, כן, 1900-1800, וכרגע 2400, אז רואים פה איזה נר יחסית דרסטי, ולא בדיוק, לא בדיוק שגרתי למניה הזאת מאז 2017, כן, נר מאוד מאוד רציני, בואו נראה איך הולך לסגור את החודש הזה, זה יכול להיות מעניין. למנתחים הטכניים מביניכם, אשמח פה לאיזה ניתוח קצת יותר טוב ממה שאני עושה. בואו נראה, אולי ניכנס, בואו נראה מה אומר לנו ה-MACD וה-RSI. אולי מסמן לנו כניסה, ואם זה יכול להיות כניסה, זה יכול להיות כניסה שנשאר איתה אפילו שנה או שנתיים, ולעשות פה רווח פנומנל. Who knows? Who knows? מניות כאלה יכולות לתת לנו. שימו לב, בתל אביב יש מחירים טובים. בבורסה בתל אביב יש מחירים טובים, ואני מראה לכם את זה. תראו את סאנו עם 44% אצלי, ותראו את, יש לנו את קרור, כן, עדיין לא, יש לנו את, שנייה בואו, זה ככה, יש לנו את אמיר עם 54 סאנו, אמרנו, כן, בואו נגיד שבתל אביב יש לנו עדיין כמה דברים שנמצאים אחורה, אבל המחירים טובים, אפשר להביא מכפילים של 10 ושל 15 ושל 5 אפילו, כן, כמו של רלקו, מניות עם מכפיל 5, איפה עוד אתם יכולים למצוא מניות כאלה? זה פשוט מדהים. אני מדבר על מכפיל, אני מדבר על מכפיל רווח, שווי שוק, חלקי רווח, מכפיל רווח, כן, על מה דיברתי לפני זה? על הגרף, ורציתי להפעיל פה על המניה של רלקו, את ה-RSI, זה כלי שמודד, תכף אני זכר, ואני אפילו את ה-MACD, ובואו נעשה את זה שבועי, ואפילו חודשי. אוקיי, אז ה-RSI מודד מחירת יתר או קניית יתר, וכרגע ברלקו אנחנו במחירת יתר עדיין. בואו נראה. זה מבחינת החודשי, אבל כמובן שתראו פה, תראו פה שברגע שאנחנו נמצאים במחירות יתר, בדרך כלל בתקופה של קניית יתר. בדרך כלל, כמובן, אני לא יכול להגיד שזה קורה תמיד, כן? ומבחינת ה-MACD, שהוא מדבר על שינוי מגמה, כן? ומומנטום. בואו נראה, אנחנו עדיין פה נמצאים, בואו ננסה להגדיל את זה קצת. בואו נעשה טק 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 טק. ננסה, נסגור את זה, ונגדיל טיפה. כן, אז מבחינת ה-MACD, פה לא כל כך, לא כל כך ברור, אנחנו עדיין פה. בוא נראה את זה, אולי נשנה את זה לתקופת זמן שבועית, אולי הייתה לנו פה יותר אינדיקציה, משהו לא כזה ברור כרגע. אוקיי, אז אפשר לראות שבשבועי יש פה כניסה לרלקו, אפילו כניסה חזקה לרלקו. עוד פעם, שוב, מדובר על מניה עם שווי שוק קטן מאוד, יחסית זה 100 מיליון שקל, לא חברה מאוד גדולה, אז משהו שאנחנו יכולים ללמוד מזה, זה חברה קטנה, היא תנודתית, כן, היא יכולה לתת לכם ימים של 13% וגם ימים של מינוס 13%. קחו את זה בחשבון, חברים, תעבדו על העניינים המנטליים שלכם כדי שתוכלו לספוג ימים כאלה. אוקיי, אז תראו את זה פה ותראו את זה פה, כן, אז יש פה כניסה בתקופת הזמן השבועית מבחינת ה-RSI וה-MACD. זה לגבי רלקו, היא מעניינת אותי, כרגע אני לא מחזיק, כן, כנראה שאני הולך להחזיק אותה בקרוב, מעניינת אותי מאוד, יכולה לרוץ קדימה שנים, כן, לשווים הרבה יותר גדולים. תבדקו את הסרטון הזה שעשיתי, אני חושב שדיברתי קצת יותר מפורט על רלקו. הסרטון הזה נעשה ב-24 לאפריל, שימו לב, בלב משבר הקורונה,
זהו. בואו נראה מה קורה עם התיק שלנו. נסגר, אנחנו כבר ב-11:30. גם וול סטריט נסגרה, וגם תל אביב. אז בואו נראה. טוב, אז פייסבוק. פייסבוק קופצת היום ב-3.4. לא יודע, לא יודע ממש למה, אבל אני לא רוצה להיכנס לזה בכלל. אלפאבית ממשיכה קדימה. אמיר, ככה ככה, סאנו ממשיכה קדימה עם עוד 2%. דיסני לא זזה, בוא נראה מבין העולות. אמרנו פייסבוק, כליל, קרו עולה היום גם, בוא נראה. אוקיי, אז קרו גם עולה היום ב-4.7. שימו לב, כי תל אביב מתחילה להתעורר, ככה פלוס מינוס, מתחילה להיות מעניינת, ואני אומר לכם, בשנים עברו אני עשיתי כסף טוב על תל אביב. כל הזמן על מניות בתל אביב, עשיתי אחלה כסף. כן, ואני הולך לעשות עוד פעם. עכשיו, משהו קטן לגבי המלצות על מניות, חברים. אתם שואלים על המלצות, אתם אומרים, האם זאת מניה מומלצת וזאת מניית מומלצת? אני לא יכול להמליץ על מניות, כי אם אני אמליץ לכם על מניות לקנייה, אני גם אצטרך להמליץ לכם למכור אותם מתישהו. אז אני לא רוצה להיכנס לזה. בסופו של יום, מה שאני בא להעביר לכם פה, עם התוכן והידע, ככה שאנחנו משתפים ביחד, יכולת לקחת החלטות בסופו של יום לבד על מניות. כן? אתם יכולים לקחת רעיונות מהתיק שלי, מההצלחות ומטעויות, ללמוד גם מהטעויות שלי פה. למשל לגבי כל תחום של הנדלן, שהיה לי פה חשיפה קצת, בוא נגיד קצת יותר מדי, עם סלע ועם דימרי ועם כליל, קצת הסתבכתי איתם. אז אפשר גם ללמוד מזה, אולי לעשות פחות חשיפה לתחום אחד. זה לגבי העניינים האלה, חברים. טוב, עד כאן, בואו נראה איפה אנחנו מבחינת הזמן. אוקיי, 12 דקות כבר, סרטון ארוך. טוב חברים, אז דיברנו על התיק, אנחנו כבר ב-12.3, שימו לב, פורצים, שוברים, שיאים. שימו לב, אנחנו בגבוה, כרגע אנחנו כבר עם הפוזיציות הסגורות, אנחנו כמעט ב-11,000 שקל רווח, פוזיציות סגורות אפל ומדיטכניקה, ומבחינת אוגוסט, חודש פיצוץ כרגע, כמובן שמפה הכל פתוח. הכל פתוח, כרגע אנחנו עם 6% רווח באוגוסט. קרייזי, כן? קרייזי, אבל אני, באמת שאני לא יודע מה יהיה מחר, אני לא רוצה לתזמן. לא יודע מה יהיה מחר, לא יודע מה בחודש הבא. אף אחד לא יודע לאמר על זה, חברים, בסך הכל. נמשיך לבדוק חברות ולבחור חברות טובות במחיר סביר. זה כל מה שאני עושה פה. יאללה, חברים, עד כאן הסרטון הזה, נתראה בסרטון הבא. אם אתם לא רשומים, תרשמו, תעשו לייק, תפעילו את הפעמון, כמובן, כל מה שאתם רואים בסרטונים, לא מהווה תחליף לייעוץ מקצועי או המלצה להשקעה. יאללה, חברים, נדבר.